ערב טוב, נעים מאוד, ברוכים הבאים להרצאת ההשערה הראשונה של תוכנית הסצנה, הפקת משחקים. אז אנחנו מתכבדים היום לארח את ליאור ברודר, מחברת 11 שיפ, סטודיו המשחקים, וגם מפיץ משחקים בזמנו הפנוי. ותכף ליאור יתחיל את ההרצאה, אנחנו לא נבלה המון המון זמן, אבל כן, אני רוצה לדבר רגע על, על, על הדבר שאנחנו עושים פה, כי לא כולם היו במפגש שעבר או ראו את ההקלטה. אז קודם כל, מי שצופה בפייסבוק ואין לו קישור, אז זה בגלל שזה בעצם הרצאה שהיא חלק מתוכנית סגורה, שהתקבלו עליה האנשים שאתם רואים פה במסכים. אנחנו ממש שמחים להיות מסוגלים בעצם להוציא את זה החוצה ולתת את הערך הזה לכולם, אנחנו רוצים שכולם יצפו בהרצאות האלה. מי שנמצא פה יתקבל לתוכנית, יש שבעה סרטים מהממים של ירושלמים שהולכים ללמוד פה להפיק משחקים כחלק מהתוכנית. אנחנו עברנו איתם על כל התוכנית בשבוע שעבר, הם הכירו את המנטור, הם הכירו את השני, והם כבר יוצאו לדרך, אז תצפו פה בקרוב לכל העדכונים לגבי ההתקדמות ולגבי מה שקורה, וכל שבוע שיש לנו הרצאה שנוכל לפרסם, אנחנו נעשה זאת ככה בפורמט הזה של לייב בפייסבוק, ועלה אחר כך ליוטיוב. יש לנו כמה, באמת, כמה שכבות של אנשים, אז יש את הצוותים שהזכרתי מקודם, שנמצאים פה כולם, ויש פה גם אנשים שלא התקבלו את צוותים, אבל הם כן מתוך האקוסיסטם הירושלמי, ואנחנו רוצים שהם יהיו חלק מהדבר הזה וילמדו על העולם המשחקים, בין אם הם הגיעו מעולם אחר או שיש להם עוד כברת דרך בתוך היכולות הטכניות שלהם בתוך העולם המשחקים, אז יש פה עוד כמה אנשים. אז כל מי שנמצא בזום זה אנשים שהתקבלו ככה לתוכנית בצורה כזאת אחרת, וזה אומר שאתם מקבלים בסוף ההרצאה את היכולת, בסוף כל ההרצאה את היכולת לדבר עם המנטור ולשאול שאלות ישירות עם המנטור, לא עם המנטור, סליחה, עם המרצה, וזה מה שאתם קיבלתם בתור מתקבלים לתוכנית. אני מצטער, אני מתרגש, אני צריך תמיד לציין את זה כשאני מתבלבל במילים, זה מה שקורה. זהו, אז אנחנו נשמור דברים מנהלתיים לסוף, נעצור את ההקלטה ואת הלייב ונדבר על דברים מנהלתיים, אז מי שבצוותים ומי שבתוכנית יישארו בסוף ההרצאה, ונדבר כמה דקות, אבל בשביל שכולנו נתחיל, אנחנו מתחילים. הרצאה של בערך 50 דקות, אחר כך שאלות ותשובות, לא להפריע באמצע ההרצאה. אם אתם רוצים לכתוב בצ'אט ויש משהו דחוף, אז אנחנו יכולים למצוא את המקום נכון לעשות את זה. ליאור, שתדע שהוספנו פה כאילו את הדברים בזום של כזה yes, no, רמת יד, אז אם אתה רוצה לשאול שאלות כאלה, אתה יכול לקבל כאילו מכולם אינדיקציה. כן, אז יאללה, take it away, ליאור ברודר. יאללה, רגע, כוונן את זה, רואים את המצגת, כן, הכל מעולה. נשים את כל הריבועים בצד. אוקיי. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאה של איך לעשות את המשחק הגרוע בעולם. אם אתם תעברו על כל הטיפים שאני אתן לכם פה, יש סיכוי טוב מאוד שהמשחק שלכם יהיה כישלון, אז תקשיבו טוב טוב, אתם אפילו לא צריכים לרשום, זה מוקלט, אני רואה בכל מיני ערוצים, אז פשוט תקשיבו לטיפים שלי ותראו איך לעשות משחק גרוע. לפני זה אני רוצה להתחיל בשאלה. אני רוצה לשאול אתכם, מה זה בשבילכם הצלחה של המשחק? אז אתם ממש תצטרכו לפתוח את המיקרופונים ולדבר איתי ולתקשר בשביל הדבר הזה. אז מה אתם אומרים? שיהיה כיף. אוקיי, אוקיי. מה עוד? שיעשה כסף, מלא כסף. זה חשוב מאוד. מה עוד? העברת מסר, סיפור. שאנשים יבינו את הבעיה שאני רוצה להעביר. אוקיי. שיש לו חיקויים. שיש משחקים שמחכים אותו.
זה כן, זה תמיד טוב. האמת לא חשבתי על זה, אבל זה גם נכון. שאנשים אוהבים אותו. יפה. שיעשה סנובול החשיפה, שהמשחק הבא יגיע ליותר אנשים. זה גם נכון. יפה. אז תשמעו, וואי, יש כאן כמה תשובות שלא ציפיתי להם, אבל אני אזכור את התשובות שלכם, ואני אתייחס אליהם בהמשך ההרצאה, ואני אסביר לכם למה זה היה חשוב לי במתישות השאלה הזאת. לפני זה אני רוצה לספר לכם סיפור על ארבעה מפתחי אינדי נחמדים, שהם עשו משחק, ב-2018 עשו משחק למובייל, והם עשו אותו מולטיפלייר, ובעצם זאת החברה רגילה, ולמשך שנה וחצי המשחק שלהם היה באוויר, הם אחרי זה השיקו אותו לסטים, וככה קצת התפרנסו ממנו, והיה מאוד נחמד, ובדיוק באמצע 2020, בעצם יש, היה סטרימר שטוויץ', זה התמונה שלו, לא זוכר קוראים לו, אבל הוא שידר, בעצם יש לו הרבה הרבה עוקבים, הוא שידר את המשחק שלהם, וזה התפוצץ בצורה מטורפת, והרבה התחילו לשחק במשחק, אחרי זה גם עוד סטרימרית, שבמקרה גם חברת קונגרס, שזה קטע מעניין, היא גם כן שידרה את המשחק, מה שגרם לו בכלל להתפוצץ ולהגיע לאיזה רמות מטורפות. יש לכם מושג על איזה משחק אני מדבר? Among Us. נכון. אז זה המשחק, והמשחק הזה, Among Us, בעצם זה סוג של מודל הצלחה, זה בעצם הפנטזיה של כל חברת אינדי. זה להתחיל ולעשות משהו שאתם אוהבים, וכאילו שזה יקבל איזה בוסט כזה מטורף. עכשיו, אם אתם מסתכלים על המשחק הזה, מבחינת הגרפיקה והמכניקה שלו, ועוד דברים, לא נראה עכשיו שיא הטכנולוגיה ככה בינינו, אבל יש להם קונספט מאוד מאוד ייחודי. ובתכלס, היה להם פוקס. הפוקס שלהם זה שאם אפשר להסתכל בגרף פה, שהיה להם בעצם איזה הכנסות מאוד גבוהות וקטנות שמתאימות לחברת אינדי, ובאמצע, כשהיה להם את הקפיצה הזאת ב-2020, בעצם הם שינו את כל המודל של החברה שלהם, ובמקום המשחק התחילו לעשות מספר 2, ובעצם זה נורא השפיע להם הדבר הזה. אבל אנחנו לא כאן לבנות על פוקסים. דרך אגב, אפילו יש תחפושות של Among Us, אני קצת בספק אם הם משלמים להם royalties, אבל תראו איזה הצלחה יהיה שם. עכשיו, קרוב לוודאי שהחבר'ה האלה לא שמעו את ההרצאה שלי שלך לעשות משחק כושל, כי מאוד מאוד הצליח להם, אבל בהרצאה הזאת אני כן רוצה לתת לכם דווקא את הטיפים, כדי שתוכלו לדעת למה, ממה להימנע. אז אמיר קצת הציג אותי, אבל אני אעשה איזו הצגה קצרה לעצמי. אני ליאור ברודר, אני מפתח משחקים. יש לי חברה לפיתוח משחקים. רוב המשחקים שלנו זה משחקים של עצמנו, שאנחנו מפתחים לנו ומתפרנסים מהם. יש גם משחקים שאנחנו עושים ללקוחות. אני מרצה באקדמיה גם. אני רואה גם סטודנטים שלי גם בקורס עכשיו, וגם בקורס הקודם, וגם אני בכלל מזהה פה כל מיני אנשים מהקהילה שאני מכיר, אז חבורה מאוד מאוד מוכשרת פה שעושים את המשחקים, אני מאוד שמח שאתם בתוכנית הזאת. ואני רוצה, לפני הטיפים עוד, לתת איזה קצת סקירה כללית על המשחקים בעולם. אז הלכתי ובדקתי, יש את האתר הזה גם כן שעזר לי, gamedevmap.com, שמראה את החברות משחקים בעולם. עכשיו, המפה הזאת מכילה את רוב חברות המשחקים וגם חברות שקשורות למשחקים, זאת אומרת חברות שעושות אנליטיקס, טרקינג, כל מיני דברים אחרים, ואם מסתכלים על המפה, יש איזה אי שוויון בין ישראל למקומות אחרים. דרך אגב, אם יש לך שאלות, אתם יכולים לשים בצ'אט, ואנחנו אחרי זה כאילו נעבור על כל הדברים. אז כמו שאמרתי, יש אי שוויון בין מה שקורה לישראל למה שקורה במקומות אחרים. במקומות אחרים, כמו אירופה, יש איזה יחס בין מספר מפתחים בחברות קטנות לבין המפתחים בחברות גדולות, שזה בערך חצי-חצי מבחינת המספר. בישראל אין כמעט חברות קטנות. רוב החברות הן חברות, אפשר להגיד אפילו לא גדולות, חברות ענקיות. והסיבה לזה, איך להגיד בעדינות, זה שישראלים אוהבים כסף, אוהבים סיפוקים מהירים. החברות הגדולות שיש בישראל, זה חברות שמנסות למקסם את הרווחים שלהם במינימום מאמץ. בגלל זה המשחקים שיש בישראל, זה יותר משחקי casual קטנים, hyper casual, שאני אדבר עליהם אחר כך, אבל זה נראה כאילו המשחקים שם זה האמצעי ולא המטרה.
להבדיל מהצד השני, שיש לנו משחקי אינדי, שבמשחק אינדי המשחק עצמו, איך אמרתם, דיברתם מקודם, אמרו על מה חשוב במשחק, אז מישהו כאן אמר משהו על תוכן. אז משחק אינדי, התוכן עצמו זה המנה העיקרית, החוויה זה המנה העיקרית, ובמשחקי בחברות הגדולות הישראליות יש הרבה סושיאל, גיימינג והימורים ודברים, שהחוויה היא פחות או יותר משנית. זאת אומרת, החוויה היא יותר כדי להוציא כסף על כוח ולא למקסם שיהיה לו כיף. ובאירופה גם כן יש עוד כל מיני דברים מעניינים שיש, כמו שכחלק מהתרבות שם אפילו מקבלים מענקים ותמיכה ממשלתיים למשחקים, ובגלל זה אני שמח שהתוכנית הזאת גם כן קיבלה את המענק מהמיזם לקולנוע וטלוויזיה בירושלים, וזה דבר מדהים לתת כסף, ובמשחקים, להבדיל מדברים אחרים, רואים את התמורה מאוד מאוד מהר. האקוסיסטם הזה מתפתח, ואני גם בטוח ב-100% שנראית לפחות חלק מהצוותים האלה שקוראים פה, שקורא איתם משהו אחר כך. גם אני רואה את זה בהרבה מקומות אחרים, והרבה סטודנטים שלי, את רואה אותם שהם מצטרפים לתעשייה ומקיימים חברות ומכינים משחקים, וזה תופס הדבר הזה. אחד החזון שלנו, אני אספר לכם ככה בשושו, למרות שזה ככה במוקלט ובלייב בכל העולם, אבל המטרה שלנו זה בעצם לפתח את האינדי בישראל ולתת בוסט לכל האקוסיסטם הזה. ולהשוות מה שיש לנו לאירופה, כי יש לנו הרבה חבר'ה מעולים ויש לנו הרבה פוטנציאל, ואנחנו רוצים שזה יקרה. סתם זה האוסף של החברות בישראל, אתם רואים שהרבה מהם, חברות הגדולות זה או תומכות אנליטיקס או הימורים או דברים כאלה, או ממש מתעסקות בזה, בסושיאל גיימינג, וכמעט אין חברות קטנות. אוקיי, אז בואו נתחיל עכשיו בטיפים. אבל אני מזכיר לכם, המטרה שלנו זה לעשות את המשחק הכי גרוע בעולם, ובשביל לעשות את זה, דבר ראשון, אתם צריכים לצפות שהמשחק שלכם יהיה להיט. עכשיו, המשחק שלכם, כאילו, יש הרבה פנטזיונרים שיש להם, חושבים שהמשחק הראשון שלהם יהיה הצלחה היסטרית. אני חושב שהדבר הכי נכון להגיד על המשחק הראשון, שהמשחק הראשון זה אבן דרך למשחק השני. הרבה, כאילו, מי שמצפה שהמשחק הראשון שלו יהיה איזה וואו כזה, כאילו, גם סטטיסטית זה לא קורה בדרך כלל, ולא סתם שאלתי אתכם מה זה נחשב הצלחה מקודם, כי אם מישהו חושב שזה ככה נראית הצלחה של משחק במשחק הראשון, אז צריך לעשות קצת תאום ציפיות. אני רוצה להסביר את עצמי. יש לדוגמה את העניין של הדימוי גוף שהתקשורת משקפת לנו. אנחנו יודעים איך זה משפיע, ואנחנו יודעים כל העניין הזה של כמה שווים כל הלייקים שמקבלים ואיך זה משפיע עלינו פסיכולוגית. אז אותו דבר, יש סוג של מקביל של הדימוי גוף. יש גם כן איך שהתקשורת מכתיבה לנו הצלחה. עכשיו, אנחנו מסתכלים על, לדוגמה, עם פלייטיקה, עשתה IPO, עשתה הנפיק את עצמה בבורסה, והיה באמת איזה הייפ מאוד מאוד גדול של התקשורת, ובכלל שיש הנפקה של חברה גדולה, Waze, פלייטיקה, כל מיני חברות אחרות ענקיות, יש בז בתקשורת, וזה קצת חוטא למטרה למה שזה צורב לנו במוח, כי ככה לדעתנו נראית הצלחה. וסטטיסטית זה לא נכון, כי יש הרבה הרבה, רוב החברות משחקים, 95% מהחברות משחקים, אפילו יותר לדעתי, זה חברות קטנות של 3-8 אנשים שהן יושבות, כמוני, אנחנו יושבים בבית, במשרד קטן, גם רוב המנחים בתוכנית הם מחברות כאלה, והן לא עושות משחקי ענק, אבל הן עושות משחקים כיפים, כיף להם לעבוד, הם מתפרנסים מזה, ואין איזה, לא עושים איזה רעש מטורף. זה כמו קצת מזכיר לי את העניין עכשיו של המתקני חיסונים, שיש 3% מתקני חיסונים בפועל, אבל הם עושים רעש של 50%, אז זה מה שקורה מבחינת התקשורת. כי להראות אקסיט כזה של, לא אקסיט, סליחה, הנפקה כזאת של פלייטיקה, זה הרבה יותר סקסי ומגדיב ועושה כותרות, מאשר להראות, הנה חברה שמתפרנסת כבר, ועוד החברה שלי כבר 10 שנים, אנחנו מרוויחים ממשחקים, מתעסקים ממשחקים, וכיף לנו, אבל אין בזה שום דבר סקסי תקשורתי. אוקיי? אז כדי לעצב את עצמנו, רוב החברות המשחקים זה חברות בין 3-8 חברים בצוות, שהן חברות קטנות ובינוניות, וזה אחלה דבר. אוקיי, טיפ שני שאני רוצה לתת לכם. אם אתם רוצים משחק כושל, אז תתכוננו למגה אקסיט בזמן מאוד מהיר. עכשיו, יש את אחד המנטורים פה, שאני לא אחשוף את השם שלו, ואני עובד איתו על כל מיני פרויקטים אחרים, תכף נראה אם הוא נמצא או לא.
והוא כל פעם אומר לי את המשפט המעצבן הזה, שלעשות משחק זה בישול ארוך, וצריך לתת לכל הרכיבים ככה להתערבב טוב טוב, וזה לא איזה משהו שזבנג וגמר. עכשיו, אני בכוונה לא רוצה לחשוף את השם שלו, אבל מה שאני כן אגיד, זה שזה מעצבן אותי שהוא אומר את הדבר הזה עכשיו. למה זה מעצבן אותי בעצם? כי זה נכון. אני עובד איתו על פרויקטים, ולי יש את הנטייה לבוא ולרוץ קדימה, ויש לי נטייה לבוא ולסגור דברים, ולהגיע כבר ליעד ולנסות את המשחק, והוא תמיד שוואי שוואי, בוא ננסה עוד מכניקה או עוד משהו כזה, וזה נכון, וככה עובד משחק. אם מישהו חושב שהוא יבוא ויעשה איזה רודמפ וזה יעבוד לו אחד על אחד, אז זה לא, זה ממלכת האי ודאות וקוראים שם דברים וכל מיני דברים משתנים. לדוגמה, יש לנו את המשחק שלנו, את האופיס קווסט. מישהו פה מכיר את המשחק הזה? תעשו כן עם הראש. אז חלק המצלמות תקועות, אבל זה משחק שהוא לקח לנו שנה לעשות אותו. יש לנו כמה מיליונים של הורדות המשחק, אנחנו נמצאים בכל הפלטפורמות, אנחנו נמצאים במובייל, באקסבוקס, פלייסטיישן, נינטנדו, פי-סי, אפילו ניסינו בשוק הסיני ולא הלך כל כך, וזה היה שנה של פיתוח, שנה של ניסיונות, של החלפת מכניקות, זה משחק הרפתקאות עם הרבה הרבה חידות, אז כל חידה צריך לבדוק איך היא מתגבלת, וגם לעשות אנליטיקס עליה, וגם לראות שבכלל היא כן קשה את כל הבלנסינג של הדברים האלה. עכשיו, מצד אחד, לקחנו פה סיכון. עשינו משחק שהוא נישתי, ולהוציא לאקסבוקס משחק שהוא סוג של משחק הרפתקאות של פוינט אנד קליק, זה מאוד מסוכן, בטח שבדוגמה במובייל, גם למובייל הוצאנו אותו, שיש מלא משחקים מהירים וקנדי קראשים כאלה. מצד שני, זה נישה ייחודית, ואנחנו לא הולכים ראש בראש עם כל החברות הגדולות, עם כל הקנדי קראש וכל המשחקי הייפר קז'ואל שיש אליהם. כי איך מישהו אמר פה, ששאלתי מה זה הצלחה, אז הוא אמר לחכות משחק אחר, אז שיש טרנד, כולם אוהבים ללכת ולרדוף אחרי הטרנד הזה. לפעמים זה עובד, לפעמים לא, אבל אף אחד אף פעם לא יהיה כמו הראשון בטרנד. תמיד כולם יהיו בזנב שלו. אז אם יש רחוב שלם של חנויות של נעליים, יש לכם עכשיו ספוט, שאלה אם אתם פותחים חנות נעליים, ועושים כמו כולם, ומסתכנים בזה שאתם, יש לכם ממש הרבה חנויות, או שאתם פותחים חנות גרביים, ואתם מסתכלים בזה שיש לכם משהו ייחודי, אבל מוצר משלים, ואתם לא הולכים ראש בראש עם כל החנויות האחרות. לשמחתנו, המשחק הזה, לשמחתנו, המשחק הזה גם כן היה לו פוקס, לא כמו המונגס, אבל גם פוקס די רציני. כבר אחרי, תראו את התחלה, כבר אחרי 5 ימים ששקנו אותו, קיבלנו משהו כמו 100,000 הורדות, קיבלנו פיצ'ר מאפל, פיצ'ר זה אומר שאנחנו, הם שמים אותנו ראשונים בחנות אפליקציות שלהם, שזה משהו מדהים, וזה די הפתעה וזה די פוקס, ומה שזה נתן לנו בעצם, במקום לגדול לאט לאט ולהגיע לאיזה מצב יציב, בעצם קיבלנו כבר ביום ה-50, 100,000, 120,000 משתמשים ביום, ואחרי הפיצ'ר הזה, כמו שאתם אחרי שבוע, כבר מיליון משתמשים, שזה משהו מטורף לחבורת אינדי, לארבע אנשים שעושים משחק. אחרי שבוע גם גוגל נתנו לנו פיצ'ר, ורק כמו שאתם רואים, בסוף הגרף התייצבנו, וכבר יותר מ3 שנים אנחנו כבר במצב יציב כזה של הכנסות קבועות, כמו החברות האלה הממוצעות שאני מדבר עליהן. אז בסוף נכון, היה את ההתחלה המגניבה והכיפית, אבל בסוף דברים מתייצבים. וכבר 3 שנים, וזה מה שאני אוהב דרך אגב משחק הרפתקאות, הלייפטיים שלהם הרבה יותר ארוך מטרנד של הייפר קז'ואל. וכבר 3 שנים אנחנו מתפרנסים, אנחנו כיף לנו עם המשחק הזה ומרוויחים, ואין איזה דרמות מטורפות. אבל כבר זה נותן לנו את האפשרות לעשות ולעבור למשחק הבא. אז הנה ה-steady state שלנו בסוף, בעצם זה המצב של רוב החברות האינדי בעולם בעצם, שעושות משחק, תבחקו רגע את כל ההצלחה הראשונית, כי זה סוג של חצי פוקס, למרות שזה לא בדיוק פוקס, כי זה היה תקופה גם שאפל מאוד מאוד רצתה תוכן איכותי, והיה מלא מלא זבל במרקט, וסוף סוף נפל עליהם משהו טוב, אז באנו גם בתזמון טוב, אבל מצד שני, אי אפשר לבנות על פוקסים ועל דברים כאלה בתוכנית עסקית. תמיד בונים על המצב היציב. אוקיי, טיפ שלישי שאני אתן לכם. זה קופץ כל הזמן, אוקיי. אז טיפ שלישי, זה
לעשות רק פרוטוטייפ. עכשיו, אני לא סתם אומר את הדבר הזה, כי ישראל היא אלופת הפרוטוטייפים, ואלופת הגיים ג'מים, ויש מלא אנשים, באמת באמת מוכשרים, גם פה שאני מזהה וגם בזה, ובישראל בכלל שבונים משחקים, והולכים מלא מלא למלא גיים ג'מים ובונים משחקים ביחד. דרך אגב, מי שלא יודע, יש כאן כל מיני דיסציפלינות, גיים ג'ם זה שמתאספים כמה חבר'ה ביחד, בונים משחק תוך זמן קצר, יומיים, יום יומיים או שבוע, יש גם כאלה של שבועיים, ויש איזה צדדים חיוביים לגיים ג'ם, זה משהו מדהים שחובה לעשות אותו, כי לומדים שם הרבה דברים, מתנסים בהרבה דברים, עושים נטרוקינג מטורף, ויש הרבה משחקים גם בעולם שהתחילו מזה שהצוות שלהם הכיר בגיים ג'ם ועשה אחד והמשיכו לפתח אותו אחרי זה. אז זה הצד החיובי. הצד השלילי של הגיים ג'ם, שבדרך כלל זה נגמר שם. אנשים עושים משחק וזה נגמר שם. זאת אומרת, הם לא מצליחים להרים אותו לרמה של מעבר לדמו, מעבר לפרוטוטייפ, מעבר לגיים ג'ם. וזה גם, אני חושב, אחד המטרות הטובות של התוכנית הזאת, שבעצם לקחת את זה לסטפ הבא ולהכשיר צוותים, לא יודע בטוח אם יהיה לכם מגה להיט בסוף התוכנית, אבל יהיה לכם צוותים שיהיה להם את הידע להתקדם כמה סטפים מעבר לגיים ג'ם שהרבה ישראלים מתקיים בו. עכשיו, כשבאים לפתח משחק, בדרך כלל בראש יושב לנו, כן, אנחנו ניקח כמה חבר'ה. איזה מישהו מכיר, יודע גרפיקה, מישהו יודע אנימציה, מישהו יודע סאונד, מישהו יודע לתכנת. אלה הדיסציפלינות שאנחנו מצפים שיהיה לנו בגיים דבלופמנט. ואז אנחנו מגלים שיש עוד דברים אחרים. לדוגמה, הפתעה הראשונה שלי לפחות היה ברגע שעליתי בסקייל שלי, זה כל מה שקשור לליגל. עכשיו, ליגל זה מתחלק לשתיים. דבר ראשון זה חוזים. חוזים בין כל האנשי צוות. אני רואה הרבה חבר'ה שמתחילים משחק, מתחילים לבנות משחק, ואחרי חצי שנה בכלל נזכרים שהם בכלל לא זוכרים את התנאים, רגע, למי היה את האחוזים ומה כל אחד עושה? וזה בין הדברים החשובים שחייבים לעשות בהתחלה. לפעמים זה גם, יש חוסר ידע בדבר הזה, לפעמים זה גם אי-נעימות להתחיל לסגור את כל התנאים, וזה כמו, חוזה לפני החתונה שעושים, הסכם לפני חתונה, אבל זה משהו שהוא קצת יותר חשוב, כי זה מגדיר את כל התנאים. עכשיו, נכון, זה חוזה משפטי, ואם אתם לא יודעים איך לעשות את זה, צריך לקחת במקצוע שיעזור לכם, אבל זה לא כדי שאחרי זה תבואו ותגידו לבית משפט, הנה, התכוונתי ככה, והוא עשה ככה, זה יותר לעשות תאום ציפיות שהוא מגה חשוב בין הצוותים. מתחילים את הדבר הזה ועושים, אני אוהב להתחיל אותו עם מסמך בגוגל דוקס או משהו, כל אחד רושם מה הוא מצפה מהבחינת האחוזים, שכר, משכורת, מה קורה אם ככה זה הרבה if else, מה קורה עם נפרדים, מה קורה אם זה לא מצליח, מה קורה אם מישהו רוצה לעזוב, ומה התפקידים של כל אחד, מה האחריות, מי יעשה את השיווק, מי יעשה את הפיתוח, מה יקרה אם לא יהיה לי זמן, כן לזמן, כמה שיותר כאילו מעשים ומעטפים את הדבר הזה, זה הרבה יותר בריא, כי בסוף שיש איזה דילמה, מסתכלים על התאום ציפיות ויודעים בדיוק מה קורה. ליגל יש לזה עוד צד, דרך אגב, אם אתם מתכוונים לעשות משהו מקצועי לזה, אז חשוב מאוד שיהיה לכם, אני לא יודע איך זה הולך במסלול, אבל שיהיה לכם תיאום ציפיות. לא חייב להיות חוזה מגה גדול, אבל לפחות תעשו איזה מסמך של מה כל אחד עושה, מה אתם מצפים, ומה, במקרה חס וחלילה שתרוויחו גם, מה יקרה עם זה. ליגל זה גם אומר מה קורה לכם מול הפלטפורמות. השקתם את המשחק בגוגל, באפל, בנינטנדו, באקסבוקס, מה מותר, מה אסור. מותר לכם לעשות שם כזה, תמונה כזאת, לעבור על כל הגיידלנים, שזה חתיכת מסמכים, ולראות שעושים את זה כמו שצריך. וזה עוד דיסציפלינה שצריך לדעת. קרה לנו מקרה לפני 3 חודשים, מנינטנדו פתאום קיבלנו מכתב תביעה מאיזה חברה, דרך איזה מישהו שעבד בנינטנדו, ואמרנו, תקשיבו, המשחק שלכם הוא עושה לו איזו עבירה מאוד חמורה, השני מילים מהשם של המשחק הם מקבילים למשהו אחר שיש עליו רויאלטיז, שמישהו תפס את השם הזה כבר. היינו צריכים להוריד את המשחק, לא אותו מחדש, בדיעבד זה היה מעולה, אז עשינו השקה מחודשת וקיבלנו הרבה יותר שחקנים, אבל למדנו עוד משהו של איך לתת שם למשחק. אחרי שלומדים שם למשחק צריך לבדוק באירופה, בליגל שלהם, שאנחנו קוראים לזה, באתר, אם השם הזה מותר להשתמש בו, אסור להשתמש בו, זה אם מישהו תפס אותו או לא.
זה יכול להיות לעלות לכם בהרבה מאוד עוגמת נפש וכסף. אז הנה עוד דיסציפלינה אחת שצריך לדעת. עוד אחד שצריך לדעת זה ביזנס ומרקטינג. אני שמתי אותם מאוד בקוביה אחת, למרות שזה שתי קוביות נפרדות, שתי דברים נפרדים, סתם לא רציתי ליותר מדי למרוח עם קוביות, אבל בוא נניח שאתם מגיעים, לא בוא נניח, אתם מגיעים לקו הסיום של הפיתוח של המשחק, ויש לכם משחק מגניב, והיחידים שמשחקים בו זה אתם, אחים שלכם, חברים שלכם וההורים שלכם, כי שכנעתם אותו. כי יש מלא משחקים בשוק, והשוק מוצף, ואתם לא צריכים לבלוט, ואתם לא יודעים מה הפעולות שצריך לעשות. שיווק זה full time job, זה משהו שדורש כסף, זה משהו שדורש מאמצים, אפשר לעשות את זה גרילה, אפשר להשקיע כסף, אבל זה משהו שצריך לתת לו, צריך לשים מישהו שזה יהיה התפקיד שלו. עכשיו, אם זה אינדי, כמובן, זה יכול להיות חלק מהאנשים, אני אדוגמה עושה הרבה שיווק, אבל זה attention שצריך לתת. ובטח שביזנס, שאני לא אכנס לזה, אבל זה לחתום חוזים, לבדוק פאבלשרים, להסכמים, מיליון ואחת דברים שקשורים בביזנס, שגם צריך לקחת בחשבון. הדבר האחרון, המרכזי שאני רוצה לספר עליו, זה בעצם כל מה שקשור לפייננס ואדמיניסטרציה, שזה נראה כאילו על הדרך, אבל לדוגמה אנחנו, אז היה לנו חצי פוקס, ופתאום המשחק שלנו התחיל להרוויח הרבה כסף, ופתאום יש, אפשר לקרוא לזה סוג של צרות של עשירים, אבל פלייסטיישן משלמים לך ביורו, וזה מגיע בעברה בנקאית מסוג אחד, ונינטנדו מעבירים לך מיפן בעברה בנקאית אחרת, וסטים מעבירים לך בדולרים, ואתה צריך לפתוח ב-IRS גם כן ישות, פתאום מה לי ולמס הכנסה בארצות הברית, ואקסבוקס מעבירים לך מהארץ וזה, ופתאום נהיה איזה אוסף של דברים שאתה פתאום צריך להיות אלוף העולם בראיית חשבון, וזה, ויש לנו רואה חשבון, אבל חייבים להבין ולרכז, וזה אומנם צרות טובות שנכנס כסף, אבל זה עוד דיסציפלינה. זה מזכיר לי קצת את הדילמות של עצמאים בארץ, כי מי שיוצא לעצמאות בארץ, הוא חושב שהוא רק מתעסק בתחום שלו, וזה לא נכון, יש לו כל כך הרבה דיסציפלינות, ליגל, לשווק את עצמו, להתעסק בכספים, בנוסף למה שהוא באמת עושה, שזה הפיתוח משחק. וזה לא כזה נורא, וזה חלק מהחוויה, ואתם לא חייבים לעשות את זה בעצמכם, יש כל מיני גורמים שיכולים לעזור לכם. אנחנו גם שילמנו להרבה גורמים, אנחנו לא לופי עולם במרקטינג, ושילמנו לחברה שתעשה לנו את זה. נפרט על זה טיפה בהמשך. לדעתי גם כן, לפחות לחלק מהדיסציפלינות, גם בהתרה של המסלול הזה, שבעצם ניקח ונפרט, כל אחד נפרט כל אחד מהדברים האלה, ונספרו לכם כל הדברים האלה בנפרד. אוקיי? אוקיי, אז טיפ רביעי. בואו תעשו משחק טריפל איי. אני חושבתי שאני יודע מה המשמעות של טריפל איי, מה הראשי תיבות, אבל חיפשתי ומסתבר שאין כזה, אין קונסנזוס על מה זה אומר. טריפל איי זה נהפך להיות סוג של הבדיחה הזאת שחוזרת בתעשייה, שאומרים למה אין משחק טריפל איי בישראל? אז אני רוצה לענות על השאלה הזאת, ולפני זה אני אגיד על ירי הגדרה מצחיקה של טריפל איי שמצאתי איפשהו, שבעצם משחק שלוקח מלא זמן לפתח אותו, הוא דורש הרבה ריסורסים, זאת אומרת שיכולים לעבוד עליו גם עשרות אם לא מאות של אנשים, ופועל יוצא מזה גם שהוא עולה, הפיתוח שלו עולה הרבה כסף. וזה גם התשובה למה בישראל אין טריפל איי. בישראל אנחנו אוהבים סיפוקים מיידיים, אוהבים לקחת חברות אוהבים לקחת משחקים קטנים ולמצות כמה שיותר את הכסף, אחרי זה לזרוק את המשחק לפח, לקחת עוד משחק קטן, מאשר לשבת ולהשקיע ולעשות משחק אחד ענקי. אם אני יכול לשים את זה על סקאלה, כמו פה, אז רואים שבצד שמאל יש לנו משחק הייפר קייזואל, שהייפר קייזואל זה משחק קטן, לא מושקע, וזה בסדר, זה לא שיש לי איזה משהו נגד זה, זה משחקים נורא כיפים, אבל זה לא משחק שהוא דורש עכשיו, שיש לו הרבה תוכן, או דורש הרבה השקעה, לא פיתוחית ולא מחשבתית. בדרך כלל זה משחקים למובייל, ולא סתם קוראים להם משחקי שירותים. כל כך משחקים בהם בשירותים, גם. משחקים בהם בדרך לאוטובוס, משחקים בהם כשיש לך איזה שלוש דקות פה, שלוש דקות שמה,
וזה הרפיוטיישן שיצא להם ולא בכדי, כי זה המשחקים. מי שעושה עכשיו גיים דיזיין, תראו איך הגיים דיזיין שלנו, העיצוב של המשחק, מושפע מהפלטפורמה שאנחנו נמצאים בה. אם אנחנו עושים למובייל, אנחנו מראש הולכים על גיים דיזיין של משחקים של איטרציות של 3 דקות, אנחנו עובדים, הייפר קשואל יכול להיות משחק מגניב, בדרך כלל מה שחברות עושות ישראליות, רוצים למקסם את הרווחים כמה שיותר, וכדי למקסם רווחים עושים מניפולציות על היוזר. מניפולציות שהן לא נכפנות מבחינת תוכן של המשחק. בדרך כלל מתקשר לדברים רעים בפסיכולוגיה כמו עונשים, וכמו שיש חיזוק חיובי, אז לא משתמשים בו. חיזוק שלילי. עונשים זה, אוקיי, נפסלת בקרוס ירוד הזה כי ניסית לעבור, בוא תראה פרסומת. תקבל עונש, למה נפסלת? אתה לא מספיק טוב, תראה פרסומת, תכניס לנו כסף. אתה רוצה לקנות סוכרה בקנדי קראש, שנתפוס אותך במצב הכי לואו שלך, שאתה עומד לנצח עוד צעד אחד, ואתה רוצה לנצח אבל נכשלת, אבל תשמע, בוא תקנה עוד 5 צעדים בדולר, ואז אתה תלך לנצח. שזה מה שנקרא בפסיכולוגיה, חיזוק שלילי. בוא נוריד לך משהו שאתה לא אוהב, כדי שתוכל להמשיך לחוות את החוויה שלך. עכשיו, בצד השני של הסקאלה, יש לנו משחקים טריפל איי. הסקאלה הזאת יש מלא מלא ז'אנרים באמצע. זה לא שזה דיכוטומי ויש שמאל וימין. אבל ייקח דווקא את הקצה, את המקרה קצה, שמשחק לדוגמה כזה, שהשקיעו בו כמה שנים של פיתוח, הרבה תוכן, בעיקר ההשקעה היא בתוכן, ומה שיפה במשחקים האלה שבדרך כלל בשבועיים הראשונים אחרי ההשקה הם מכסים את כל ההשקעה שלהם, של הפיתוח של 8 שנים, של כמה שנים של הפיתוח, מכסים את זה בשבועיים, שזה רק חברה גדולה, ענקית, עם הרבה כיסים עמוקים יכולה לעמוד בביזנס פלן כזה, אבל מה שכיף, ואני אדבר על זה אחר כך קצת, שבתצורה הימנית, במשחק גדול, עובדים על התוכן של המשחק. הגיים דיזיינרים לא יושבים וחושבים איך אני מביא את השחקנים, ואיך אני שולח נוטיפיקציה, ואיך אני מפתה אותו, ואיך אני כן נותן עונש, לא נותן עונש, איך אני מערבב את הגיים דיזיין בתוך המניפולציה, אלא מתעסקים בתוכן שלהם. ומה שמביא אותי להסבר איך אנחנו עושים כסף במשחקים. ובאמת מישהו אמר פה, כן, המטרה שלנו, אפשר לצוק את זה ברש גלי, הכל בסדר, זה לעשות כסף במשחקים. זה גם אחד, אני חושב, העניינים של הבעיות של בארץ, של הצפתים הקטנים, שעושים משחק מגניב, וזה בסה כי הם משקיעים הרבה כסף, והרבה זמן, ובסוף הם לא מצליחים להגיע למשהו יציב שמכניס כסף, שמפרנס. וכן צריך לקחת את זה בחשבון, וכן צריך להתפרנס עם משחקים. ואפשר, יש כל כך הרבה משחקים, וכל כך הרבה משחקים שאנשים, חברות מתפרנסות מהם, וזה אפשרי לחלוטין. לצורך העניין, אני חושב שרוב המנטורים פה יש להם חברות ומתפרנסים למשחקים שלהם בארץ, שזה הרבה יותר קשה מחול. אבל בואו נחזור רגע למודלים של מונטיזציה. אני הולך משמאל לימין, יש את המודל של advertising, פרסומות. מתאים לישראל, מתאים לא לישראל, לחברות ישראליות, מאוד מתאים למשחקי מובייל, ובעוד מאוד רווחי, רווחי בטירוף. יש חברות אפילו שממקדות את המשחקים שלהם רק על פרסומות. זאת אומרת, הם לא, אין להם איזה קנייה, הם בכלל ויתרו על הקטע של אינה פרצ'ס, וויתרו על קודרים אחרים, רק בוא תשחק כמה שיותר, תשאר כמה שיותר זמן במשחק. עכשיו, זה קצת מעצבן, כי המטרה הראשית של המשחק שלהם, במקום שתהנה מהתוכן, זה להשאיר אותך כמה שיותר זמן במשחק. whatever קורה, אתה צריך להישאר במשחק. קצת כמו התוכנית הכלכלית של פייסבוק. פייסבוק זה לא איזה משהו שהוא יצירתי שאתה נכנס לחפש שם עבודה, לחפש עובדים, לחפש איזה משהו. אתה פר אקסלנס מבזבז שם זמן, וככל שאתה מבזבז יותר זמן, הם מרוויחים לך יותר כסף. וגם פה, גם בפרסום. זה השיטה האחת לעשות מונטיזציה. עובדת מעולה, כל כך הרבה אקוסיסטם יש סביב הדבר הזה. השיטה השנייה זה free to play. באסטרטגיה הידועה של בוא, כמו שסוחרי סמים, בוא נתן לך מנה ראשונה בחינם, תתמכר ותגיע ואחרי זה תקנה עוד דברים. יש לזה ככה, זה מתפצל לשני חלקים. יש את האלה שאני קצת אפרגן את מנגד יותר נחמדים,
כמו במשחק שלנו, שאתה מקבל פרק אחד של 30 דקות בחינם, ואז כל פרק של 30 דקות או של שעה, תשלמים עליו כסף בנפרד. כמו לקנות איזה סרט או משהו כזה. ומצד שני, יש גם את המודל, כמו כן נקרא, שאתה קונה סוכריה, או קונה צעדים, או מיקרו-טרנזקציות בתוך האפליקציה, שזה תמיד מתקשר למשהו שהוא לא נחמד, כי בדיוק מציעים לך את הדבר הזה כשאתה, יש לך איזה מצוקה. זה כמו שתצאו עכשיו החוצה, לרובכם יש שלג בחוץ, ואו בדיוק מגיע, מישהו יגיע לכל לכם מעיל גשם, בפוקס הוא הגיע ובדיוק ניצל את המצב שלכם ומחרה לכם מעיל גשם. אז זה גם כן סוג של ניצול. מצד שני, יש גם כן אחלה free to play, זאת אומרת, יש בקרים שאתה משחק, ואתה קונה דברים שמקדמים אותך, ואתה קונה דברים שכיפים לך. אז לא תמיד זה במטרה לזמבר את היוזר, למרות שהנטייה הפסיכולוגית שלנו, בדרך כלל של חברות גם שרואות שנכנס כסף ממשהו, זה להעמיס יותר לכיוון הזה ויותר ללכת ולנצל את זה. זאת אומרת, אף אחד שלא קרה שמישהו שהציעו לו, שגילה איזה אסטרטגיה במשחק שלו, להרוויח מלא מלא כסף, שאמר, לא, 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 אני כבר לא עצרו פה, יותר מדי אני מזמבר את המשתמש שלי, אני רוצה קצת לתת לו חוויה. זה לא קורה הרבה. המודל השלישי, שאני מאוד אוהב אותו, מצד אחד, מצד שני, יש לו הרבה חסרונות, זה pay to play. זה המודל הכי הכי בסיסי, שדרך אגב חוזר, עושה קאמבק במלא דברים אחרים. אם פעם היינו רואים כל מיני הורדות פיראטיות, אז עכשיו אנשים מוכנים לשלם קונטנט לנטפליקס, לדיזני. אומרים, כך תשלם, תן לי קונטנט איכותי ותן לי UI איכותי שאני יכול לראות את הקונטנט שלי. אנשים נמאס להם כבר מאתרי חדשות שמקפיצים להם פרסומות ומראה להם חדשות בכלל לא רלוונטיות, חדשות שמתורגטות לאישיות שלהם. הם מעדיפים לקנות $5 למנוי לעיתון חדשות, שייתן להם חדשות אובייקטיביות יחסיות, בלי פרסומות ובלי כל מיני מניפולציות. וגם פה, אנחנו ברגע שפתחנו את העולם של הקונסולות שלנו ושל ה-PC, פתאום קצת נגול האבן מליבי, ואמרתי, כל כך כיף עכשיו, אנחנו עושים משחק, ואת כל המאמץ של המשחק אני משקיע במשחק. אני אחרי זה לוקח, אורז אותו, מוכר אותו ב-7, 8, 9, 10, 20 דולר, וזהו, והבן אדם מקבל כמו שהוא הולך לסרט, פעם שהיה לפני הקורונה, הם הולכים לבית קולנוע, והוא מקבל את החוויה הזאת. וזה כיף, אני אומר, מבחינת מפתח משחקים, זה דבר, זה ההייפ הכי מטורף, אתה עובד על המשחק, לעומת פעם שעבדתי על משחקי מובייל, אז חצי מהזמן אנחנו עובדים על המשחק, וחצי מהזמן אנחנו חושבים איך לזמבר את היוזר שיחזור, איך לעשות retention, איך להביא אותו חזרה, איך שהוא לא יברח, איך להראות לו פרסומת. כל פעם אנחנו בגבול הדק הזה, איך לא להבריח אותו מצד אחד, מצד שני איך כן להרוויח ממנו כסף. אז אתה כל הזמן יושב על הגבול הזה, הולך על ביצים קצת, וזו הרגשה לא הכי נעימה. יש שם הרבה כסף, אם יודעים לעשות את הגבול הזה כמו שצריך, וזה המומחיות של החברות הישראליות. אבל ה-pay to play זה טריפ מטורף, אם אפשר לעשות משחק כזה ולתת חוויה, אני חושב שזה המודל אינדי הכי מוצלח שאני מאמין בו. אוקיי, ה-pay to play נקרא גם פרימיום בשפה המקצועית. זה היה הטיפ הרביעי, ואני מזכיר לכם, אנחנו בטיפים איך לעשות את המשחק שלכם הכי גרוע, ואני מאוד אוהב אנשים, ואני חושב שהטיפ החמישי הוא משהו מאוד מאוד שקורה מאוד הרבה. אבל אם אתם רוצים משחק גרוע ואתם רוצים להיכשל על בטוח, תדאגו לעבוד עם האנשים הלא נכונים. צוות זה דבר הכי חשוב בפרויקט. אם אי פעם תלכו למשקיע ותנסו לשכנע אותו לתת לכם כסף, זה קורה הרבה במשחקים, ותראה, משהו יפה שאני רואה בישראל עכשיו, יש הרבה חברות הון סיכון שמתחילות להשקיע בחברות אינדי. ומה שיפה זה, שלא מעניין אותם, כאילו, הם רוצים להרוויח, באמת מוכנים לתת כסף כדי להרוויח כסף. זה משהו חדש שקרה בעצם בישראל, ואני מקווה מאוד שיצא לכם להתקל. אם יצא לכם להתקל בחברה כזאת, ונורא קל להגיע אליהם, אז דבר שאני מסתכלו מהצוות, מה הרפיוטיישן שלו, איך הם עובדים ביחד, מה הם עשו בעבר, כי הם יודעים שצוות זה דבר, זה לא שהמשחק והקונטנט והפוטנציאל העסקי לא חשוב, אבל יותר חשוב זה מי נמצא ואיך הם עובדים אחד עם השני. אתם תראו גם כן שזה אחד השאלות הראשונות. אם אתם תציגו, תעשו מצגת משקיעים, הדבר הראשון צריך להיות כמה שיותר להראות צוות וכמה שיותר להראות כמה שיותר ניסיון ופוטנציאל. יש כל מיני סוגי צוותים,
יש צוותים של אחד, של one man show, וזה קורה, זה לא קורה הרבה, אבל זה מדהים לראות שזה קורה. אנשים שעושים גם גרפיקה, סאונד, את המשחק, את הגיים דיזיין, יודעים לשווק את זה, וזה מדהים. אין הרבה כאלה. בצד השני של הסקאלה, יש לנו חברות ענק עם מאות אנשים, כמו שראינו, אתם משחקי טריפל איי, ובאמצע הסקאלה, באמצע של ההתפלגות הנורמלית, נמצאים רוב החברות אינדי, את אני, חברות של כמה מהמנטורים פה, של 3-8 אנשים, שזה הגודל של הצוות הממוצע. לדוגמה, הצוות שלנו, של האופיס קווסט, אני עובד עם כמה משחקים, כל אחד עם צוות אחר, זה הצוות שלנו, צוות אינדי קלאסי, 4 אנשים, אני עשיתי את התכנות ואת הניהול ואת הביזנס, אלון ואורן, המגה מוכשרים, בוגרי בצלל, עשו את כל הקונספט ואת הארט ואת האנימציות, הם גם כל המצגת וכל הדברים שאתם רואים, זה גם חלק מהדברים שהמשחק שהם עשו, ואלון קפלן, שהוא גם מאוד מוכשר, עשה את הסאונד ואת המוזיקה הייחודיים, 4-5 שעות של חוויה ייחודית, וכזה אנחנו גם שנה לפתח את זה, זה 5 שעות של אנימציות, 5 שעות של מוזיקה, 5 שעות של חוויה, ומה שמבאס מבחינתי, שבסוף מסתכלים אנשים על זה ואומרים, וואו, איזה גרפיקה יפה, איזה אנימציה, איזה סאונד, אף אחד לא בא ואומר, וואו, איזה תכנות יפה, איך השתמשת בפונקציות ואיך זה, טוב, אז זה כבר עניין של מתכנתים, שהם תמיד מקבלים את המחמאות בגל שני. anyway, בוא נעבור ל... דרך אגב, זה שאנחנו 4, זה לא אומר שלא השתמשנו באנשים אחרים. השתמשנו, שילמנו הרבה כסף על PR ועל אנשים שעשו לנו מרקטינג, וניסינו ללכת עם פאבלשרים, חלק הצליחו, חלק לא. תכף אני אסביר מה זה לעומק, מה זה פאבלשר, למי שלא מכיר. והתייעצנו עם אנשים, והיינו מלא טסטרים, וזרקנו מלא כסף, סליחה לא זרקנו, השקענו מלא כסף פה, והשקענו מלא כסף שם, וזה השתלם בסוף. תראו, יש לנו כבר 3 שנים מוצר שסיימנו לפתח אותו לפני שנתיים, שאנשים, חוץ מזה שאנחנו מבריחים כסף, להעביר כסף זה משהו אחד. וזה שאנשים נותנים פידבקים מדהימים, כמו, לא יודע מה, לא ישנתי כל הלילה, שחקתי במשחק מדהים, חוויות, נשיקות, לבבות, אני בספק אם בחברות ההיפר-קשואל מקבלים את כמות הלבבות שאנחנו מקבלים בסופורט שלנו. אז זה הצוות שלנו. הדבר, הטיפ הבא, שזה מצחיק אותי, זה קשור לטיפ הקודם, כי אנשים ואגו תמיד הולכים ביחד, אני מאוד מאוד אוהב אנשים, ומאוד אוהב את ה... אני מסיים תואר בפסיכולוגיה בקרוב, מאוד מעניין אותי לראות איך האגו משפיע על ההתנהגות ובכלל איך האופי, אז אם אתם רוצים להרוס את המשחק שלכם, בוודאות, אז שיהיה לכם בעיות אגו, זה יפתיע לכם דרך אגב גם הרס של יחסים בין אישיים, של עבודה, לא רק זה, זה הרס כאילו מרחבי, אבל באנו לדבר יותר על משחקים פה. אז בואו אני, דרך אגב יש לי גם כן, אנחנו גם חברת פיתוח, אז אני כבר למדתי לזהות כל מיני פנטזיונרים שבאים והם, הסיכויים שלהם יותר קטנים להצליח, והרבה מהפרויקטים מתאספו להם בעיות אגו, וזה חבל. כי יש פוטנציאל, יש מוצר, בסוף השותפים רבים ביניהם, אף אחד לא מוכן לוותר, ובום, זה מתרסק, זה מגיע, עושה אסקלציה לרמות מטורפות, וזה לא אגדה, זה קורה, זה קורה מלא. כמו ש, לא יודע, אנשים רבים על חניה, פתאום ולא מבינים מה זה מתפוצץ, פתאום זה קורה גם במשחקים, בצוותים של משחקים. אז אם עשיתם דום ציפיות, כשדיברנו קודם, כבר חסכתם הרבה מהבעיה, אבל עדיין, צריך לדעת איך להתנהל. עכשיו, אני רוצה לתת לכם 3 דוגמאות של מצבים אמיתיים שראיתי או שהייתי מעורב בהם, של בעיות אגו שאם היו קצת מחליקים את הדברים, זה היה עובר הרבה יותר חלק ולפרויקט לא היה מתרסק. אוקיי, אז זה הזמן חושב להסביר מה זה פאבלישר, למי שלא יודע. ברגע שסיימת את המשחק שלכם, יש לנו אפשרות ללכת לפאבלישר. פאבלישר זה לא איזה בייג' או איזה תואר שאתה מקבל כי עשית איזה משהו מסוים, אלא זה מישהו שיש לו הרבה ניסיון בפלטפורמה. לדוגמה, אנחנו פאבלישר של נינטנדו סוויץ', זה אומר שקודם כל אנחנו, אני חושב שחברה הישראלית הראשונה, או היחידה כרגע, שיש לה ריליישנשיפ עם נינטנדו, ויכולה ממש להשיק משחק, גם מבחינת לייסנסינג, גם מבחינת טכנית. אז אם לאנשים, כשסיימו את המשחק,
הם יכולים או לנסות לשווק אותו בעצמם, שזה להתחיל לחקור ולהבין מה קורה, או לקחת מישהו וכמובן לוותר על חלק מהאחוזים, או לשלם לו, יש כמובן איזה פיצוי כספי פה, שהוא יעשה את העבודה. זה יכול להיות רק יעשה את השיווק, ויכול להיות ממש לקחת את המשחק מבחינה טכנית, להרוס אותו, לעשות את הפורטים, את התהליך של איך הופכים את המשחק שיתאים לנינטנדו סוויץ', ולהעלות אותו לפלטפורמה ולשווק אותו ולעשות את כל הדברים שקשורים ולחסוך את העבודה מהצוות. הוא כבר התעסק עם הדבר הזה. עכשיו, לחשוב שאתה עושה את זה בעצמכם, שאתם יכולים לעשות את זה בעצמכם, זה... יש כאלה שיכולים, זה יכול לקרות, אבל הסיכויים של זה הם מאוד קטנים, אנשים עשו את זה, אבל בייחוד אמרנו, במשחק הראשון, שהוא סוג של ספתח למשחק השני, חבל לקחת את הסיכון הזה. זאת אומרת, יש כאן כל כך הרבה פרמטרים unknown ועדיף להתמקד במשחק, מאשר לקחת ולהציב עוד את הסיכון, עדיף שכמה יותר לצמצם את הסיכונים, בטח במשחק הראשון. אתם חושבים שאתם מומחים, כבר במשחק השני, שלישי, רביעי, בסדר, תעשו את זה בעצמכם, לגיטימי. עוד משפט שאני שומע, זה כל מיני אנשים, בעיקר שרבים ביניהם, בגלל זה טוב לעשות, כל פעם אני פותרים, הכל חוזר לתאום ציפיות בין הצוותים. כמה כל אחד יקבל, ואנשים יש להם לפעמים בעיות אגו ולא מוכנים לוותר על אחוזים, ועל זה הדבר מתרסק. ותזכרו מה שאמרנו, המשחק הראשון שלכם, לא לכולם יהיו פוקסים, ועל פוקסים גם אי אפשר לבנות בתוכנית הכלכלית. כנראה שהוא לא ירוויח הרבה המשחק שלכם. אז אחוז לפה, אחוז לשם, בסדר, אבל להתחיל להיכנס לאמוציות מהדברים האלה, זה, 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 זה גם מתחיל את הפרויקט ברע, רגל שמאל, וגם בדרך כלל זה גורם לפיצוץ. הדבר השלישי, שאם יש כאן סטודנטים שלי מבצלל, זאת אומרת, אם יש כאן סטודנטים שלי, אז הם מכירים שאני מדבר על זה הרבה, על הסקופ. הסקופ של הפרויקט זה משהו מאוד חשוב. ויש לנו איזה בג במוח, אני שכחתי איך קוראים למושג הפסיכולוגי הזה, אם מישהו מכיר אז שיגיד לי, שאנחנו תמיד, יש לנו נטיית יתר בהערכה, בהערכת זמנים, בהערכת תחולה, איפה אני זכר איך קוראים לזה, בטח בסוף ההרצאה אני זכר, אבל הבג הזה במוח שלנו גורם לנו לחשוב שאנחנו נהיה מוכנים בזמן עם תחולה מסוימת וזה אף פעם, אף פעם לא קורה. ותמיד לעשות משהו שאם אנחנו נמצא עם משחק, עדיף לקחת משחק שיש לו פחות פיצ'רים אבל הוא עובד כמו שצריך, מאשר משחק שיש לו מלא פיצ'רים והוא לא עובד ולא כולם עובדים כמו שצריך. זאת אומרת, עדיף משחק עם מלא פיצ'רים והם עובדים כמו שצריך, אבל זה לא קורה אף פעם. עדיף לצמצם כמה שיותר, וזה מדהים לכם לראות את זה תמיד בקורסים ובצלל, תמיד יש כמה הגשות, בהגשה הראשונה, הסטודנטים מתחייבים לפיצ'רים, כי זה נראה להם מגניב וכיף, ובסוף הם לא עומדים בתחולה שלהם, אז עדיף כמה שיותר לצמצם, וכמו שאומרים שאין הזדמנות שנייה לעשות רושם ראשוני, אז גם פה, תגיעו עם משהו שעובד כמו שצריך, כי בדרך כלל היום יומיים שבוע שבועיים הראשונים בהשקה הם הכי חשובים, ולא יוכלו להחזיר לכם את הרפיוטיישן. יש משפט ששני חבר'ה שאני מכיר, גם כן, אתם יודעים שסודיות סלימה על הכל, אני לא אחשוף את השם שלהם, איך הם אומרים? It's time for the scope conversation. איך אנחנו הולכים עכשיו ובודקים שאנחנו באמת נעמוד בסקופ וביעדים כמו שצריך. אוקיי? כמו שאמרת, אני לא אחשוף את השם שלהם, אבל יכול להיות שהם פה בחלק מהקוביות. טיפ אחד לפני האחרון. בואו תלכו עם העדר, בואו תהיו משעממים ואת עשו שום דבר ייחודי. כולם חושבים שהתינוק שלהם הוא הכי מוצלח, הכי חכם, הכי יפה, ואתם הרבה מאוד שוכחים שהמשחק שלכם הוא אחד בני רבים. שוק המשחקים הוא שוק מוצף בטירוף, אני מקווה שאני לא משוויז אתכם, כי מצד אחד זה שוק מוצף, מצד שני יש פוטנציאל הרווח שם, הכל בסדר, אפשר לעשות כסף. ואפשר גם ליהנות מזה תוך כדי. אבל אתם תצטרכו למצוא את הייחודיות שלכם, כמו שראיתם באמונג אס, יש לכם ייחודיות מיוחדת שם, שזה בין המשחקים הראשונים שניסה לעשות מכניקה כזאת, שאחד צריך למצוא את המלשן מבין המולטיפלייר, או ללכת לנישה מיוחדת, או לפלטפורמה מיוחדת. אבל אם אתם תהיו עם העדר, אז זה דוגמה רק בגוגל פליי, 400 אלף משחקים, השנה האחרונה, זה סטים,
שרק בשנה האחרונה, 2020, שדרך אגב הייתה שנה מצוינת לגיימינג, והבהירה לנו כמה גיימינג זה מקצוע שמשתייך לסט מקצועות כמו כברנים, רופא שיניים וכל מיני דברים אחרים, שישארו איתנו, באמת, עד שלא תהיה מגפה שתפוצץ את כולם, המקצועות האלה יישארו, אנחנו נהיה פה, זה גם סוג של ג'וב סקיוריטי. אז רק בסטים, 2020, 10,000 משחקים חדשים, כמעט 30 משחקים חדשים מדי יום, לכו תבלטו עם כל הדבר הזה. אלא אם כן, תמצאו את הייחודיות שלכם. הייחודיות יכולה לבוא, כמו שאמרנו, במכניקה, בצורות, צבעים, צורת משחק, וגם בפלטפורמה. אנחנו, לדוגמה, מצאנו את הייחודיות שלנו, עכשיו אנחנו בכל הפלטפורמות, אבל עשינו את זה בהדרגה. יש את הנטייה ללכת עם העדר, כי זה הכי קל, וזה אחלה אסטרטגיה, זה בסדר. אבל לדוגמה פה, iOS ואנדרואיד, זה הכי פופולריות, וגם PC. PC זה, אני חושב, הפלטפורמה שטכנית הכי קל להיכנס אליה. החסם שם מאוד נמוך, גם לסטים, גם לסוג של חברה שעוטפת אותך ומעלה לך את הרפיוטיישן של המשחק. נורא קל להיכנס, וזה מה שכולם עושים, וזה בסדר גמור להתחיל בזה. יש פלטפורמות יותר קשות, כמו אקסבוקס, פלייסטיישן ונינטנדו, ולא יודע מה, אוקולוס, שהסף כניסה שלהם יותר גבוה מצד אחד, מצד שני זה הרבה יותר כיף, כי ברגע שעברתם את הסף כניסה, אתם במקום טוב, ואתם מתחרים עם הרבה הרבה פחות אנשים, זה קצת המגרש של הגדולים מצד אחד, מצד שני, יש לכם הרבה יותר, הרבה פחות משחקים להתחרות איתם, שזה כיף. זה לדוגמה צד אחד שאנחנו עשינו, ובגלל זה כל כך התיידדנו עם סוויץ', היינו החברה הישראלית הראשונה שהשיקה משחק, זה לפני שנתיים היה, ועשינו, אכלנו הרבה קש עד שהשקנו את זה וחתנו את אחוזים מוניטנדו ועשינו הרבה, גם הטכנית זה לא פשוט להשיק את המשחק, לדעת לקבל את כל המכשירים שלהם של הדבלופמנט, וזה ישתלם בענק. קודם כל כי זה לא סכום אפס. כל פלטפורמה שאתם מוסיפים זה עוד שחקנים. זה לא שמישהו שאמר, ראיתי את המשחק הזה כבר, שחקתי אותו באנדרואיד, אז אני לא אוריד אותו לסוויץ'. לא. כל שחקנים בדרך כלל, יש להם את הפלטפורמה שלהם, וכל פלטפורמה שאתם מוסיפים, זה עוד כמות שחקנים, עוד כמות הכנסות. ואם אתם בכלל עושים את זה בשפה שהיא קרוס פלטפורם, בדרך כלל רוב השפות הפלטפורם שמשחקים הם כאלה, יוניטי, אנריל, גודות, יש כל מיני סוגים, אז המאמץ הטכני של להעביר את זה לעוד פלטפורמה הוא לא כזה גדול. כבר השקעתם במשחק. אז למצוא את הייחודיות שלכם, זה דבר מאוד מאוד חשוב, וגם מאוד מאוד משתנים. הטיפ האחרון שאני רוצה לתת לכם, זה לא לתת לאף אחד לגנוב לכם את המשחק. ולמה אני מתכוון? אני רואה הרבה הרבה אנשים והרבה צוותים שמשקיעים מאמץ בסודיות, והם חושבים שיש נטייה לדוגמה ממסרטים. בתעשיית הסרטים זה בדיוק הפוך, הם רוצים לשמור את הסרט כמה שיותר בסוד, אולי להוציא איזה טריילר אחד וזהו, אבל לא לספר כלום, כי בהשקה של הסרט, בעצם הם חושפים הכל. אז מה שיש במשחקים, זה בדיוק הפוך, ואני רוצה להתחיל מאיזה סיפור אולי שמחיש קצת את כל העניין של כמה עדיף to shout it out את המשחק שלכם במקום לשמור אותו בפנים. סיפור מעניין שאנחנו, כמובן אנחנו עשינו את כל התיאוריות האפשריות, וגילינו כשהיינו בהייפ שלנו, גילינו שיש לנו שליש מהגרסאות הן גנובות במובייל, בכל הפלטפורמות, גם ב-PC, גם במובייל. ואמרנו עצמנו שאנחנו בודקים מאיפה ראינו שזה מאסיה, בעיקר מסין, שליש מהאנשים משחקים במשחק בלי שהם קנו אותו. אז עשינו את הדבר הטיפשי, הטריוויאלי, הנה אתם רואים, חטפנו הרבה סתירות, ואחד מהדברים הטיפשיים שעשינו זה בעצם לחסום את הדבר הזה. ואז הכנסתי כמה שורות לקוד, בעצם שאנחנו מזהים שהמשחק הוא גנוב, אז אנחנו חוסמים את המשחק, שמים את השט, את הפופ-אפ הזה, וזה היה גרוע, כי בדיוק לקח יום אחד שהסינים הבינו שאנחנו חוסמים אותם, והם הוציאו גרסה מתוקנת לדבר הזה, והורידו את החסימה תוך שנייה. קוד נורא קל לפרוץ, בטח שבאנדרואיד. אז אמרנו שאנחנו מתחכמים. אז מה שעשינו, כמו כל וירוס טוב, ברגע שגילינו שהגרסה שהיא גנובה, הסיבנו ככה בשרת באיזה פלג, ורק אחרי כמה שבועות שהגרסה התפשטה במרקט איפשהו, אז הלכנו לשחקנים וגרמנו למשחק להשתבש ולדמות לעשות כל מיני שטויות.
אז זה היה מצחיק, זה היה נחמד, אבל זה לא השיג שום מטרה, באמת זה טיפה ירד החוץ לגנבות, אבל לא עשה לנו שום דבר מזה. ואז חשבנו, איך אנחנו יכולים לעשות כסף מהדבר הזה? גם ככה יש לנו עכשיו כמה מאות אלפים של סינים שמשחקים במשחק, זה לא שהם ישלמו עכשיו ויגידו, אוקיי, בסדר, תפסו אותנו, נלך ונשלם על המשחק, מה שהחלטנו זה דווקא לעשות עליהם ניסויים, לעשות עליהם A-B טסטים. זרקנו עליהם כל מיני שלבים שאנחנו מנסים עליהם, זרקנו עליהם פרסומות, והרבה פרסומות. עכשיו, הרווח מפרסומות באסיה הוא מאוד נמוך יחסית למערב, אבל נוצר מצב מגוחך שמרוב שהיו הרבה שחקנים באסיה שגנבו את המשחק, לפעמים שחקן מאסיה היה שווה יותר משחקן אירופאי שקונה את המשחק. ויצר כאן איזה, נוצר איזה אבסורד, שפתאום רצינו שיגנבו לנו את המשחק באסיה. ועוד יותר אבסורד, שהיינו בעצמנו מכינים גרסה אנונימית, ושמים את זה בכל מיני מקומות שיגנבו לנו את המשחק, רק כדי שנוכל קצת לעשות כסף ולהרוויח. זה מזכיר לי כל מיני סיפורים שאני שומע על אנשים שנמאס להם האוטו שלהם, ויש להם ביטוח, אז הם שמים את האוטו עם מפתחות באיזה אזור מועד לפורענות, וגונבים להם אותו, אז זה סוג של מה שעשינו. אבל בשורה התחתונה, מה שאני מנסה להגיד, אין טעם לשמור את המשחק שלכם בשושו. מ-day one, תשתמשו בכל האמצעים הרלוונטיים כדי להפיץ ושכל הם ישמעו את המשחק שלכם. יש סקרינשוט סאטרדיי, יש בלוגים, פוסטים, אתם יכולים לעשות early access, לתת דוגמאות למשחק, להשתמש ב-each, שזה חזק ומטורף. תחשבו שאנשים שלא יודע מה, היה פעם אסטרטגיה כזאת להשאיר את המשחק בשקט בשקט, רק להוציא אותו אחרי שנה ולעשות איזו השקה כזאת, זה כבר לגמרי לא באופנה. מה שאופנתי עכשיו והרבה יותר רלוונטי ותופס, זה קודם כל לגדל את הקהילה תוך כדי. תוך כדי שאתם עושים משחק, אתם כבר יוצרים, כמו שהיה פעם להקות של שנות ה-90, שהיו, היה להם צוברים מעריצים, והם משתפים אותם, ואז שהיה הופעה, הם כבר צברו כך הרבה שהיה כאילו מתפוצץ את הדבר, ומלא היו קוראים את האלבום שלהם, ואת השירים שלהם, ובאים להופעה. אז ככה זה גם פה. אתם לאט לאט צוברים קהילה, יוצרים קהילה בדיסקורד, אתם מקשיבים לה, אתם מקבלים גם טסטרים בחינם. עכשיו, זה מדהים כמה אנשים מוכנים לתת מעצמם בחינם כדי לבדוק את המשחק ולתת לכם טיפים, וחוץ מזה שאתם מקבלים כל כך הרבה זוויות, אתם מגדלים קהילה תוך כדי. זה משהו שהוא must, זה משהו שהוא מאוד אפקטיבי, ולדעתי אין מצב להתחיל משחק ולעבוד בלי שהקהילה שלכם יודעת על זה ועוזרת לכם לפתח את המשחק. לגבי אלה שאומרים, רגע, יש לי איזה משהו, זה לא שיש לכם, אם יש לכם סטארט-אפ רפואי עם IP מאוד מאוד ייחודי, אז אין לכם ברירה אלא לשמור על זה, אבל ב-99% מהמקרים, המשחק שלכם דומה למשהו אחר, ועדיף לכם שישחקו וידבגו ויתנו לכם רעיונות. מישהו מהמנטורים פה, גם כן, יש לו איזה משפט שאני מאוד מאמין בו, הוא מאוד נכון, גם אותו מטעמי סודיות אני לא אחשוף, הוא בעצם משקף, מה שאני מנסה להגיד לכם זה, בואו גם תרוויחו ותיצרו קהילה וגם תבדקו את המשחק שלכם. מ-day one, לא לחכות עד שיהיה גרסה או זה, תמיד תקבלו רעיונות וטיפים ודברים, ותראו איך אנשים עושים את זה ותעשו בעצמכם גם. למרות שסיימנו את כל הטיפים, יש לי טיפ אחרון לתת לכם, זה אל תקבלו טיפים מאף אחד. זה קצת מאוחר מדי בשביל הטיפ הזה, אולי אתם צריכים לשים אותו ראשון, אבל אני רוצה קצת לסכם את ההרצאה, ונכון שיש כאן הרבה דברים שיהיו בהומור, אבל הדברים שאמרתי פה באמת תכתבו בדם. צוותים נפלו על הדברים האלה, וכל כך הרבה נפגעו בכל מיני דברים, וכשאתם עושים פרויקט ומיזם שלכם, יש אלמנט של השקעה ושל דברים שאתם מתכננים, ויש אלמנט של מזל. ואין מה לעשות עם המזל. אבל מה שכן יש לעשות, אפשר לצמצם אותו כמה שפחות, ושכמה שיותר דברים יהיו דטרמיניסטיים, ולנסות לקחת טיפים ודברים של אנשים אחרים, ולא ליפול בדברים שכבר כולם נפלו עליהם. אז קודם כל אני מאחל לכם בהצלחה. זו תוכנית מדהימה, וגם מי שלא יהיה לו מגה אקסי, כבר סיפרתי לכם, לא צריך לבנות על דבר כזה. אתם תצאו לכאן עם גם קשרים, גם ידע, וגם אולי איזה משחק שתוכלו להתחיל לעבוד איתו ולשווק אותו, לעשות איתו משהו. ומי שרואה את ההרצאה בלייב או בהקלטה, אני מקווה שתיקחו איזה טיפ אחד מכל הקפות שאני וכל המפתחים עסקים בישראל ובעולם חטפו ולא תעשו את אותם טעויות.
וממש ממש תודה למיזם לקולנוע וטלוויזיה בירושלים, שנותנים את הפלטפורמה הזאת, ואני בטוח ב-100% שזה יחזור, ויחזור לאקוסיסטם נורא נורא מהר, המטרה היא כמו שאמרנו להריץ את הדבר הזה, ובטח תודה לאמיר וסיימון שמחזיקים פה קהילה בצורה מדהימה, וחוץ מזה שמביאים פיצות ודברים טעימים, גם בזמן הקורונה, הם יוצרים פה אקוסיסטם שאני לא רואה דבר כזה בתל אביב, כאילו זה משהו שמגדל את הדור הבא של מפתחי האינדי, אני באמת חושב שהולך להיות כאן בזמן הקרוב, לא יותר מדי רחוק, אני רוצה להתחייב הקרוב, אבל איזה שינוי באקוסיסטם זה איך שמשהו שיקרה לנו משחקי אינדי בישראל, ואני לגמרי לא רוצה לתת לזה פוש. אז תודה רבה לכם. אמיר, מעביר את השידור אליך. זה קרה לה כי ירדנו. לא עושים לך קליקים עם ההצבעות. ליאור, וואו, ממש ממש תודה. גם על, גם על המילים החמות וגם על ההרצאה. הסופר תחוסה במלא מלא דברים חשובים ומעניינים, כאילו... אני רוצה להגיד איזה משהו בקשר לזה, רוב הנושאים שדיברנו פה אתם תתקלו בהם במסלול ופרטו יותר, זה רק מלא מלא מידע, זה יחזור לכם במסלול גם בדבר הזה. כן, יש באמת דברים שאנחנו גם נרחיב עליהם בהמשך מתוך כל זה, אבל באמת רצינו להביא את ההרצאה הראשונה שיהיה מין אינטרו לתוכנית ולתעשייה, ומי יותר טוב, ואף אחד לא יותר טוב מליאור פה בארץ שאנחנו נקראים כדי לתת את ההיקף הזה. ורציתי להגיד ש... כן, כאילו, זה הרבה דברים, ואתם מוזמנים לצפות בזה שוב, ולא לפחד מהכל, ובדיוק בשביל זה יש לנו עכשיו גם את השאלות. אז קודם כל אנחנו רוצים שיהיה זמן לכולם, אז נשמח שתרימו כזה יד, אני חושב שאין את הפיצ'ר, אין לנו את הפיצ'ר הספציפי של הרמת יד משום מה. רגע, אתה רוצה, אנחנו עדיין נשאיר את זה בלייב או שנעבור לאופליין? כן, כן, זה גם בלייב, ופשוט מי שפה בזום יוכל לשאול, מי שבפייסבוק אם נשאר הזמן בסוף, אפשר להסתכל לראות אם יש שם שאלות. אבל מה שנעשה זה כך, קודם כל, המנצח בתחרות הצבע רקע, הצבע צגול. אה, זה ממש יפה. כן, תראו את יובל שטיינברג, אני אנסה פין רגע. שינה את הצבע רקע בחדר שלו, אז החלטתי שהוא ניצח. אז הוא מקבל את השאלה הראשונה. מה זה? לא החדר שלי, זה חדר וירטואלי. איי, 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 זה תפס אותי. חשבתי שזה באמת החדר שלך ושנית את ה-RGB. גדול. זה גילי שהמחשב. עכשיו שאני חושב זה גילי שהמחשב שלך לא מאחוריך. אבל בסדר, כבר החלטתי שאתה יכול לשאול. אם יש לך שאלה, אתה מוזמן לשאול ראשון, ואנחנו נעשה ככה... אחרי זה, כאילו מי שרוצה לשאול אחרי יובל, שירים את היד דרך זה שהוא עושה yes. אתם רואים שנגיד אני עושה yes עכשיו בפרטיסיפנס, יש לכם את האפשרות שלנו. אז כל מי שרוצה לשאול שאלה, או לליאור או עבורנו, או חשבתי שראיתי פה את נדב, שגם היה לו ציטוט בהרצאה, אבל הוא... אני כבר לא פה, קיצר, מי שיש לך שאלת רב, ויובל, אם יש לך שאלה, אתה מוזמן. כן, אז מרגיש שהרבה מהדברים שעלו בהרצאה קשורים לכנות מסוימת. כנות מול עצמך, מול הצוות שלך, מול התשוקה שלך לעשות משחקים. ועכשיו אני שואל עד כמה בעצם קהל היעד, צריך בכלל להיות שאלה כשמתכננים משחק, כי אני בא יותר מתחום הקולנוע ושמעתי פעם משפט שאומר
שאנחנו תמיד עושים את המשחק, את, ה, את הסרט בשביל, בשביל הצופים, אבל אף פעם אסור לקחת אותם בחשבון. ו... וכשאנחנו בתעשייה, כשאנחנו עושים אינדי, ובאמת הפן הזה שכאילו... שהוא יותר, נקרא לזה, באמת מונה פשן, עד כמה אנחנו צריכים לקחת את זה. אז אני אתחיל בחלק הראשון שאמרת, אני לא יודע אם קשור לחלק השני של השאלה, אבל לגבי כנות, אני יותר אקרא לזה תאום ציפיות. זה תאום ציפיות בינך לבין עצמך, זאת אומרת, לאיפה אתה רוצה להגיע, וכמו שאמרתי, לא לפנטז שיהיה לך ערימות של מיליון כסף, ותקפוץ כמו אונקל סקרוג' לתוך זהב, אלא בעצם איך אתה מדמיין, איך אתה חושב עכשיו, איך יראה המשחק שלך, איך תראה ההצלחה, איך אתה עכשיו, יש משהו מאוד פרקטי, אתה עם הצוות שלך, מי עושה מה? אני עושה את התסריט, אני עושה את זה, מה כל אחד יקבל? אני אקבל 50%, אתה 20%, שלי יותר חשוב, את כל הדברים האלה, את כל התאום ציפיות לעשות בהתחלה, זה קודם כל מוציא כל מיני פילים מהחדר, וכל מיני דברים שאתם, בגלל זה זה משהו שנורא אמוציונלי קשה לעשות אותו, אבל חובה לעשות אותו. אם לא נוח לכם, תעשו אותו עם אנשים אחרים שיעזרו לכם, גם אפשר אמיר וזה כולם מחווים אתכם. זה לגבי אחד, משהו מאוד חשוב. החלק השני ששאלת, אני לא כל כך בקיא בתעשיית הסרטים, אבל יש הרבה דברים חופפים בין סרטים למשחקים, לדוגמה רייטינג. ושעושים משחק, אני לדעתי צריך לדעת הקהל יעד טוב מאוד למה אתה מכוון. גם מבחינת מה שאין לסרט, ויש לזה, למשחק, יש מכניקות. אז גברים אוהבים מכניקות מסוימות, נשים אוהבות מכניקות מסוימות, נשים לא ישחקו עכשיו משחקים שיורים בזומבי יכול להיות, וגברים פחות ישחקו קנדי קראש, סטטיסטית. ואתה רוצה לעשות משחק, אתה רוצה לדעת גם כן מבחינת כמו בסרטים, שיש רייטינג גם במשחקים, ונורא נורא שמים על זה דגש עכשיו. אנחנו חוטפים על ימין ועל שמאל. יש את כל האגודה של קליפורניה עכשיו, כל מיני דברים, משחקים, מה מותר לילדים, מה אסור. בטעות שמשחק שלך נראה כמו של ילדים, אתה יכול לחטוף ולהוריד אותך שתי דרגות. אני יכול לתת לך דוגמה, במשחק שלנו, אחד המשחקים, המעצב עשה איזה אייקון כזה של גראס, רק אייקון אחד במשחק, והורידו לנו שתי דרגות בדירוג, שזה פחות קהל, ופחות חשיפה, ופחות כסף. אז... כן, אתה צריך לדעת בדיוק מה הקהל שלך, ואם אתה יוצר עכשיו, הולך על סאבסט, לדוגמה, אנחנו הולכנו על משחק הרפתקאות, ולא על קנדי קראש, אנחנו יודעים מראש, אנחנו הולכים על קהל 12 עד 12 גילאים ומעלה, עם נישה ספציפית, ומכוונים את זה אליהם. צריך לשבת ולדבר על זה. יש משחקים גם, זה מה שאני אוהב בנינטנדו דרך אגב, שהמשחקים שלנו יפים לי פרנדלי, מתאימים לכל המשפחה, אין להם הגבלות, הרייטינג זה for everyone, זה משהו מאוד נוח לעשות משחק כזה, וזה אני אוהב את הפלטפורמה. אבל כן, שבו, תדברו למי מיועד המשחק, מה הגבלות, מי הקהל יעד, זה מאוד חשוב. תודה. לפני שאני אתן לשאלה הבאה, ברשותכם, אני גם, יש לי תשובה לזה, כי זה גם משהו שאנחנו מביאים בהמשך התוכנית, זה לקראת הסוף דווקא, וזה חשוב לי, להגיד שזה נכון מאוד לחשוב על קהל יעד, יש ממש כאילו אסכולה שלמה בפיתוח משחקים שנקראת Market Driven Design, שאתה מנתח את השוק ולפני שאתה בכלל מתחיל לעצב את המשחק, אתה לוקח בחשבון מה אנשים משחקים ומה הם רוצים, אנחנו נדבר על זה לקראת הסוף, זה לא הפוקוס של התוכנית, וזה החלק שאני רוצה להגיד, זה שזה משהו מאוד מאוד טוב לחשוב עליו מהמשחק השני. המשחק הראשון, אבל אתה חייב, אם אתה רוצה להוציא משחק, אתה חייב גם להוציא משהו שאתה אוהב, מה שאתה רוצה לעבוד עליו, אז בעצם, כאילו, למשחק ראשון, אתה הקהל יעד יותר מכל דבר, זה נכון לחשוב על קהל יעד, כמו שליאור אמר, אבל שתדעו שזה משהו שגם ניגע פה בהמשך, זה כל מאוד מאוד מעניין. אז שאלה באה מאיתמר, ממרין לייף. יש שאלה בצ'אט דרך אגב. באמת שכן. טוב, אז ניתן לזה אחרי, כי כבר אמרתי את תמר, אז העליתי לו ציפיות, אחר כך ניתן לשאול את השאלה של יונתן.
דיברת הרבה על, נגיד, לקחת אנשים חיצוניים, לקחת פאבלישרס, ושהרבה פעמים זה איזשהו נתח מההכנסות של המשחק, ורציתי לשאול, איזה אחוז מההכנסות של משחק ככלל הגיוני לשריין לדברים כאלה, להוצאות חיצוניות או לפאבלישרס? ברוך השם לא אענה לך, אבל אני כן אענה לך, קצת שני. זה תלוי. עכשיו, קודם כל זה, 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 זה עניין של משא ומתן, בכל דבר. אתה צריך לדבר ולשאול, ואחוזים, דרך אגב, זה לא הפרמטר היחידי, יש, אני חושב שלפחות 10 פרמטרים, זה יכול להיות אחוזים מהרווחים, זה פרמטר מאוד חשוב, זה יכול להיות מה עושים, אם כן עזרה טכנית, אתם יכולים לקבל השקעה, לא לקבל השקעה, יש כל כך הרבה פרמטרים שאמר, וצריך להסתכל על התמונה הכוללת. עכשיו, בשנת אחוזים זה תלוי, אם זה פאבלישר קטן, כמוני, אז מן הסתם הוא ייקח פחות אחוזים, מפאבלישר על, שיכול לקחת לכם גם 90%. עכשיו, פאבלישר על, גם זה פחות negotiation, הוא יכול לקחת לכם 90% מהרווחים, ותלכו על זה, אם יש לנו הזדמנות, אל תעססו, כמו שאמרתי מקודם, בטח אם משחק ראשון, לכו על זה. הוא גם יכול לתת לכם כל מיני תנאים, כמו, תקשיבו, המשחק ברגע שאתם חותמים, הוא משחק אצלי, ואין לכם סיי, ואתם לא, אין לכם יכולת החלטה, אין לכם כלום, אני יכול לחסר את המשחק, דרך אגב, זה מה שעושים פעם בשביל גדולים. הם יכולים להחליט שתוך שבועיים המשחק לא הולך, ואז הם מחסרים את המשחק, וגם המשחק לא חוזר אליכם. זהו, גמרנו, כאילו, הפתקה שלכם, game over, מה שנקרא. אז צריך לראות מה האחוזים, זה רק פרמטר אחד. הוא תלוי ברובו, גם במשא ומתן וגם בגודל של הפאבלישר, מה הוא יכול לתת לך. ויש עוד הרבה פרמטרים אחרים שצריך לחשוב עליהם, שהם לא פחות חשובים. תודה. תודה, אימר, תודה לליאור. אז יונתן הכניס גם עוד שאלה על דרך. אני אשאל את הראשון, פשוטכם, אז... אז ליאור, קודם כל תודה רבה על זמנך והשיתוף של ניסיונך. מי הם הפאבלישרים הרלוונטיים בישראל? האם יש רשימה כזו איפשהו שאפשר לגשת אליה? אז קודם כל לדעתי באתר גיימיז יש רשימה של כל החברות. תסתכל, סליחה, לא באתר, גם באתר של GameIS, שזה עמותה של משחקים בישראל, יש גם רשימה של כל החברות משחקים, אם בא לכם גם לראות למצוא עבודה או כל מיני דברים כאלה. לא בטוח שהיא תמיד מעודכנת, אבל יש שם גם סקשן שאומר מי פאבלישר ומי לא. יש הרבה, יש הרבה. זאת אומרת, אתם יכולים מקסימום לשים שאלה גם בפייסבוק, בגיימיז, ויענו לכם או יכוונו אתכם, אבל יש רשימה מאוד מסודרת. דרך אגב, בוא אני, איך אומרים, משווה ומעלה. יש רשימה מסודרת של פאבלישרים בעולם. אתה יכול להסתכל ברדיט וכל מיני כאלה, לעבור אחד-אחד. מחולקים לפי קטגוריות, לפי כאלה שמתמחים באינדים, מתמחים באדוונצ'ר, מתמחים באקשן, אז למה אתה מסתכל על ישראל? תסתכל על העולם, נורא קל היום לשלוח מיילים, וככל שהחברה יותר גדולה היא פחות תסתכל עליך, ואתה צריך יותר קשרים להגיע אליה, אבל יש מלא פאבלישרים, יש רשימה מסודרת של כולם, או ברדיט או בגיימיז, אתה פשוט יכול לעבור אחד אחד ולראות מה מתאים לך. זה אחד. יש לך עוד שאלה. השאלה השנייה, מה תהליך המחשבה שדרוש כדי לייצר גורמי בידול במשחק בעל מכניקה דומה, שהיא בעל מכניקה דומה לאחרים? וואו. שאלה מפוצצת במה. זו שאלה, כאילו, מה משמעות החיים? אני מסתכל על השאלה עוד פעם. כנראה, אם לא בפעם השנה לא הגעתי למסקנה שאני יכולת לך תשובה, כנראה זה לא יקרה סטטיסטית. אין לי מה להגיד לך, יצירתיות, אתה שואל מאיפה באה יצירתיות, אני לא יודע. תשב על הספן, רגליים למעלה ותשתעמם אחרי 5 שעות, המוח שלך ייכנס לפרוסס של יצירתיות, תלך לים, תעזוב, אין לי מה לזה. זה... לא יודע אם אני יכול לענות לך על זה. זו הייתה תשובה טובה, דרך אגב. אתה מבטיח להגיד שאתה לא יודע. אני חושב ש... אין לי שובה גם כן אליך, אבל שכן טוב לדעת טוב באמת מה הדברים הדומים שאתה משווה אליהם, ואז אתה יכול לדעת מה מבדיל. כאילו, אי אפשר להגיד לך מה יבדיל, כי זה באמת הספרק היתרתי שאתה צריך להגיע אליו, אבל ככל שאתה יודע באמת יותר מה מסביב, מה אתה משווה ועושה מחקר שוק,
אז זה טיפה יותר קל. אוקיי, למשתתף עם השם הכי מגניב בתוכנית יש שאלה, מרקורי ליאונרדו פיניגן. אז כן, תודה רבה על ההרצאה. אני רציתי לשאול, בסופו של דבר כמה קשה באמת בארץ לפתוח משהו שהוא כאילו סוג של אינדי, כי עשית את זה, כי כמו שאמרת, פלייטיקה ודברים כאלו, זה חברות שהן קצת חסרות נשמה בעיניי, זה כאילו דברים שהם, כל ההייפר קז'ואל הם נחמדים, אבל ממש אין באמת מה כמעט להתעסק איתם, לפחות בעיניי מבחינת עניין. כמו שאמרת, יש לי הרבה פרוטוטייפים כאלו, אבל כללי, משהו כזה. אז מה השאלה? לא, אני אומר, כאילו, מבחינת כאילו, בארץ, כמה באמת הולך להיות כאילו, קשה עכשיו לפתוח משהו שהוא אינדי? אז יותר קשה מבחור. לא, לפתוח עסק מיזם זה משהו שהוא קשה בכללי, לא רק בארץ, גם בעולם. בארץ טיפה יותר קשה עכשיו. אחת הסיבות שזה קשה, לא כי זה קשה, כי יש איזה נפק, יש פה את הריסוס, זה משהו כל, פשוט בן אדם שהוא טוב, מנותב בדרך כלל לחברות גדולות, כי הם מציעות לו הרבה כסף, כי זה נוח, כי אתה בתל אביב, כי זה מפנק, כי אתה מקבל טנביס, אתה מקבל זה, אבל לעשות משחק אינדי שהוא בארץ, זה לא בלתי אפשרי. זה אפשרי, זה גם לא חייב להיות עכשיו לעזוב את העבודה, זה יכול להיות במקביל לדברים אחרים שאתה עושה. אבל כמו שנראיתי, את הטיפים בהרצאה, אם כבר אתם הולכים על ההרפתקה הזאת, בואו תנסו לעשות אותה עם סקופ קטן, לא לפנטז על משהו, לשמור על הכללים, לשווק אותה וליחצן אותה במקומות, להשתמש כאילו בטיפים שנתתי, לא בטיפים איך לא לעשות, אלא איך כן לעשות, ולפחות יש לכם סיכוי מאוד מאוד טוב. הרבה עשו את זה, הרבה הצליחו בישראל, לא חסר, אני שמח שזה יהיה יותר, ואין לי איזה משהו להגיד חוץ מכל כך נמצאים במקום המתאים, כי זה חלק מהתוכנית, ולקחת צוות שבאותו ראש כמו שלך, וללכת על זה, זהו, אין מה להגיד, just do it. תודה. אני חייב להגיד רגע משהו דווקא בקשר למה שאתה אמרת. אני כאילו, אני עוקב אחרי, אני מי סתם זה אקוסיסטם מאוד קטן בישראל, אבל אני עוקב אחרי כל מיני מפתחים, ואני רואה גם במסלול של זה, כל מיני כאלה שעושים פרוטוטייפים ומשחקים, ומעלים לאיץ' ומעלים לזה, ואתה רואה הם גדלים וצוברים סביבם, מעריצים ועוקבים ומגיעים לנכסים דיגיטליים ולישות דיגיטלית מאוד גדולה, הם כבר נהפכים להיות שם דבר בתעשייה. יש כאלה לפני שסיימו את הלימודים בכלל כבר, כולם מכירים אותם. וזה תהליך, יכול להיות שלא יהיה על המשחק הראשון יקרה, אבל לצבור דבר כזה שעושים את זה נכון, זה פרייסלס, וזה בסוף עובד, זה נתפס בסוף. אז נכון, יהיה לך משחק שלא יעשה מיליונים, אבל משחק שיהיה לו לאט לאט עוד משחק ועוד משחק, ואם לא תתפרו יותר מדי ותעשו משחק של כמה שנים, בסוף זה יתפוס, זה קורה. יש מקום לכולם, יש הרבה משחקים, אבל באמת יש מקום לכולם. יש לעוד אנשים שאלות? יש לנו עוד כמה דקות, אז אני כן אקח שאלה מהפייסבוק. אלין, האם בפייסבוק שאל, יש סיכוי שהמשחק יצליח ללא תקציב שיווקי כלל? מה, סיכוי שומה, הצליח? האם יש סיכוי שמשחק יצליח ללא תקציב שיווק? תקציב שיווק. תקציב שיווק, מה שמחליף אותו זה הרבה עבודת גרילה ואינדי. וזה בדרך כלל מה שצוותים עושים. קודם כל כן, החלוטין כן. יש הרבה פעולות גרילה שאפשר לעשות, שזה ללכת, כמו שאמרנו, לשווק את עצמכם ברשתות חברתיות, לעשות סקרינשוט, סאטרה, שיקירו אתכם. אנשים שכבר מכירים אותם, לפעמים פאבלישרים פונים עליהם כבר אוטומטי. וחוץ מזה יש הרבה תחרויות, יש הרבה קהילות, יש כל כך הרבה דברים שפשוט דורשים כל כך הרבה ריסורסים במחקר ולהיכנס לרשם תחרויות, ותחרויות בגוגל, אפילו אנחנו גוגל זכינו בתחרות, הטיסו את כל הצוות שלנו ללונדון, להעתיק את המשחק, יש הרבה מה לעשות, יש תחליף, כמו במשחקי free to pay, שאתם יכולים או לצבור הרבה ריסורסים ולהשקיע הרבה זמן במשחק, או לקנות משהו, אז אם אתם תשקיעו הרבה זמן, ויצירתיות, אפילו לא כל כזה יצירתיות,
ותפרסמו את עצמכם, תרשמו לתחרויות ותהיו במקומות הנכונים, בסוף זה יצליח. זה יתפס. זה כאילו שווה ערך, בטח שזה נוסחה, כמה שווה ערך. 10 שעות להתעסק בסושיאל, זה שווה ערך, לא יודע מה, ל-X שקלים. אבל בוא נגיד שאין כמו, חלק מהעניין יכולות לא להשקיע מאות אלפי דולרים, אבל להשקיע ב-PR, בחברה הנכונה, יכול לעשות אחלה. וגם יש פאבלישרים שגם יכולים להשקיע בכסף במשחק שלכם, וגם יכולים לעשות את זה תמורת אחוזים. אז הנה, זה אחלה שיטה, בלי להוציא שקל. תחזיר לו, תרשום את זה בפייסבוק. גם איתמר כתב לי להגיד לו לצפות בהרצאה ב-GDC, The First Tree, בהרצאה ב-GDC. The First Tree זה משחק אינדי שאנחנו מדברים שם על, על שיווק ללא, ללא תקציב. אוקיי, קול, אז בגלל שיש לנו עוד כמה דברים אדמיניסטרטיביים לצוותים, ואנחנו רוצים לסיים בזמן, אז אני עוצר את הלייב בפייסבוק. תודה לכל מי שהשתתף אצלנו בפייסבוק, היו עוד 41 אנשים בפיק שראיתי שצפו בפייסבוק ושאלו שאלות.